יאללה. תעיד קצת וכולם יספיקו. יאללה. רגע, לאן? מי הוא? ג'ני! איזה מסלול. כן, איפה יש שירותים? בפארק? בטוח? כן. מה שירותים? שירותים, בירה, צריך שירותים. אני חשבתי ליטר וחצי, אני לא רוצה שירותים. יצא לי מהזה. יפה. נו, איך היה? מגניב. נהנית להוביל? היי כיף. אני מתכנן עוד מעט מסלול החניונים של פתח תקווה, שזה החניונים הכי גדולים בפתח תקווה. זה כיף, מקווה. למה לא? בכיף. בטוח. אתה מצלם כאילו? התלהבתי מהקבוצה, זה נחמד. לא, בגדול כאילו ארגנו את האירוע די טוב, די נחמד. אהבתי. שטויות במיץ! שטויות, הכל שטויות! תצלם בחורות, אל תצלם אותי. נכון. למה אנחנו חוזרים לאיגוד? קבל תיקון מפורסמות. מילות סיכום? היה נחמד. תודה לארטי. היה כרגיל, מוצלח מאוד. סיים. same old same. אז זה עם גלגלים. איך בא לי גם? איך קוראים לזה? סקס. מילים כלשהם? סקס. חם לי. בלט. סקס. כן, שניר? סקס. מה לא? סקס. לא יודע. סקס.